שיסגרו, ירחמיאל, סגרת ירחמיאל? סגרתי. אוקיי. עצור. רגע, חבר'ה! רגע! סגור ירחמיאל, סגור! אני על הרכב, תפסתי אותו, הלאה. מיכאל, מה תפס אותו? מיכאל, כן? רד למטה, סגיף! תאגס! רדו למטה, אחי, רדו למטה! הלאה, רדו למטה, אחי, לשם! מיכאל, תקשיב, הוא נמצא בדיוק איפה שהבית, הבודד למעלה, הוא נמצא שם. בסדר, הלאה. בסדר, הם עולים אליו, הם יורדים אליו, החבר'ה. בסדר גמור, הלאה. יפה מאוד, עשית חסימה, כל הכבוד לך. יפה, אני על הרכב שלנו בידיים. בסדר, יש מרדף רגלי אחריו.